ערב טוב, ברוכים הבאים לכולם. אנחנו רוצים ומבקשים פה לפתוח את הערב המיוחד הזה במפגש דיגיטלי בנושאים של סוגיות אתיות של סוף החיים. ככה, בדחינו ורחימו אנחנו נעסוק בשאלות קשות ומורכבות של סוף החיים, עד כמה להילחם על כל דקה מעריכת חיים, מתי להתמקד בטיפול שהוא רק משפר, איכות חיים, נוחות חיים. אני יכול לשתף מהנעשה אצלנו במוקד של צוהר עד 120, שיש לי את הזכות לנהל אותו, לא הצגתי את עצמי, שמי אורי גנזל. אנחנו מוצפים בשאלות שעניינם, עד כמה לכל רגע בחיים יש ערך, האם לפי היהדות חובה להאריך את החיים בכל מקרה, האם יש דברים שמותר, או אולי אפילו חובה לא לעשות. חברנו הערב שני ארגונים, צבא רפואה וצוהר עד 120, כדי להתבונן יחד בסוגיות המורכבות הללו. ואיתנו הערב שניים, דוקטור רוני צבא, מומחה ברפואה פליאטיבית, מייסד ומנהל רפואי של צבא רפואה, ומזל טוב על הספר החדש, והרב יובל שרלו, ראש מרכז האתיקה בארגון רבני צוהר. אנחנו מיד נכנסים לעניינים, המושב הראשון יעסוק בטיפול הפליאטיבי ביתי, קיומו, יתרונותיו, למי הוא מיועד, לצד הדילמות האתיות שהתחום הזה מעלה. דוקטור צבר, בבקשה. קודם כל, ערב טוב, ותודה רבה על הזכות להיות פה איתכם היום. לארגון צוהר יש פינה מאוד מאוד חמה בליבי ובלב אשתי, ולכן זה באמת זכות מאוד מאוד גדולה להיות פה היום. בכלל כל מי שמתעניין בעולם תוכן הזה של ליווי אנשים בסוף החיים, ובכלל בטיפול הפליאטיבי, אנחנו מאוד מאוד שמחים לשתף מהידע. אז אני אתחיל ואני אומר, לדבר שנייה אחת על מה זו המילה הזאת פליאציה, או מה זה טיפול פליאטיבי. אז המילה טיפול פליאטיבי נגזרת מהמילה הלטינית פליאר, שפירושה גלימה או מעטפת, והאימא והאבא של הרפואה הפליאטיבית, ואפשר, לא קורה הרבה ברפואה שיש אימא ואבא למקצוע מסוים, וזה מקצוע שסך הכל יצא לעולם, בעולם הרפואי, בסוף שנות ה-50 של המאה הקודמת. אז האימא של המקצוע הזה, סיסילי סאונדרס, והאבא, בר פרמונט, בחרו את השם הזה, פליאציה, מתוך המילה גלימה, כי זה עוטף, כי זה מכיל, כי זה מגונן, ולכן אני ברשותכם אמשיך ויקרא לזה רפואה פליאטיבית, למרות שבעברית היו מי שבחרו לתרגם את זה לרפואה תומכת, שאני חושב שזה בתרגום שהוא פחות מוצלח. אז אם מסתכלים על ההגדרה הפורמלית של רפואה פליאטיבית, אז מדובר בתחום ברפואה שעוסק בשיפור איכות ונוחות החיים של מי שמתמודדים עם מצב מאיים חיים, מחלה מורכבת, והכוונה היא לטיפול גם במצבים הפיזיים, גם ברגשיים, גם של המטופל עצמו וגם של סביבתו. אבל אני ברשותכם אתן לכם רגע איזשהו מושג אחר, שבעיניי מגדיר אולי בצורה היפה ביותר מהי רפואה פליאטיבית, וגם הוא מושג שטבעה אותו אותה סיסילי סאונדרס, אגב דיים סיסילי סאונדרס, היא הלכה לעולמה אחרי שהיא נקבעה כאבירה של המלכה האנגלית, והיא התחילה את הקריירה המופלאה שלה בסוף שנות ה-50 של המאה הקודמת, כאחות בהוספיס אונקולוגי בלונדון, ובעקבות פציעת גב, פשוט מלהזיז מטופלים ממיטה למיטה, היא עשתה הסבה מקצועית לעובדת סוציאלית, ובעקבות המפגש שלה עם מטופל יהודי, ניצול שואה, שיש אפילו אומרים שהם קצת התאהבו, והוא השאיר לה בירושה שלו סכום לא מבוטל דאז, 10,000 פאונד, כדי להגשים את מה שהוא זיהה אצלה כחזון הנכון של ללוות אנשים בסוף חייהם. והיא לקחה את הכסף הזה ולמדה רפואה וסיימה את הקריירה שלה כפרופסור לרפואה בתחום מקצועי שהיא הזדה אותו. אז לאלה מכם שעוסקים בעולמות התוכן הרפואיים, יש פה אישה שהיא גם אחות וגם עובדת סוציאלית וגם רופאה, כלומר היא צוות אינטרדיסציפלינרי באישה אחת, והיא צבעה את המושג הזה שנקרא total pain, או הכאב הכוללני. ובעיניי אין מושג יותר נכון מזה בשביל להסביר מהי רפואה פליאטיבית. המושג הזה בא ואומר, הרי איך אנחנו קובעים מהי עוצמת כאב שיש לאדם? נכון להיום אין כאבומטר, אין מכשיר אובייקטיבי שאיתו אנחנו נבדוק את עוצמת הכאב, אנחנו שואלים אותו, כמה כואב לך מ-0 עד 10? והכלי הזה נקרא בשפה המקצועית VAS, או בראשי תיבות Visual Analog Scale. כלומר, אנחנו לוקחים את התלונה הכי סובייקטיבית שיש לאדם, עד כדי כך אנחנו קוראים לתלונה הזאת סובייקטיבית שהיא חוויית הכאב שיש לו,
ושואלים אותו, בוא תשים לנו את זה על כלי הכי אובייקטיבי שיש, תצביע לנו על סרגל כמה כואב לך מ-0 עד 10. ואנחנו יודעים שהתשובה הזאת שניתנת על ידי אנשים ברגעי כאב משבריים, היא תשובה א' מאוד אמינה עבורם באותו הרגע, וב' היא תשובה שהם נותנים אותה תוך ממש שניות או חלקי דקות בודדות, מאוד אינטואיטיבי ומאוד מדויק עבורם. ובא סיסילי סאונדרס ואומרת, שעבור אדם שמתמודד עם מחלה מורכבת, המספר הזה אומר הרבה מאוד. ואני אתן לכם דוגמה של טפו טפו טפו, מה שנקרא, אני נשוי אישה שהיא חצי מרוקאית, חצי פרסייה, למדתי להגיד נגד עין הרע והכל, וניתן לכם דוגמה מהבן שלנו, הבן שלנו הצעיר איתמר, יש לנו 3 בנים, הוא היום בן 16, אבל לקראת יום הולדת 10 שלו, הוא מאוד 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 רצה סקייטבורד ליום הולדת, וחפר לנו בראש מאוד שאנחנו נקנה לו סקייטבורד, ונכנענו למרות השיקול דעת האחר שלנו, אני ממש זוכרת איתמר עולה על הסקייטבורד, עושה כמה פעמים בודדות עם הרגל שלו, תנועה על הסקייטבורד שלו, הסקייטבורד נתקע על אבן קטנה, נעצר, ואיתמר אף ונמרח על הרצפה, שפשופים בפנים, באף, בידיים וברגליים. אנחנו יותר מדי אנשים כדי שאני אשאל אתכם מה אתם חושבים, אבל תחשבו בלב מה לפעמים תהיה התשובה אם אני ארוץ איתמר ואני אגיד לו, איתמר, כמה כואב לך עכשיו מ-0 עד 10? ואני מנחש שחלקכם תחשבו בראש, אפס, כי אם איתמר יגיד עכשיו שהוא כואב לו מאוד, ייקחו לו את הסקייטבורד אחרי כל המאמצים שהוא עשה, ואם חלקכם אולי חשבו שהוא יגיד 10, כי זה באמת כואב, ואולי הוא רואה את הבהלה בפנינו. ולכן התשובה האמיתית היא, זה תלוי, זה באמת ככה. כי מה שעובר לאיתמר בראש בשאלה, בחלקי שניות האלו, שבין השאלה כמה כואב לך מ-0 עד 10 ועד התשובה שהוא נותן, כל המרכיבים האלה מסתרים מאחורי התשובה של כמה הוא יענה לנו, כמה כואב לו מ-0 עד 10. עכשיו, זה ילד שברוך השם בריא, יודע שהוא בריא, יודע שלמרות שכואב לו עכשיו, לא קרה שום דבר בגוף שלו שאומר לו שהוא בסכנת חיים, המוח שלו אומר לו, אנחנו בסדר ואנחנו נהיה בסדר. ולמרות זאת התשובה היא עד כדי כך תלוי והיא מורכבת. עכשיו, תיקחו את השאלה הזאת, היא הפשוטה. כמה כואב לך מ-0 עד 10, שאנחנו רואים שאנשים עונים עליה מהר ועונים עליה אינטואיטיבית מדויק עבור עצמם, ותשאלו אותה אדם שמתמודד עם מצב רפואי מורכב, שגורם לו לסבל יומיומי, פגיעה קשה באיכות ונוחות החיים שלו, ואולי אפילו יודע שהחיים שלו הולכים להתקצר. ועכשיו תשאלו אותו כמה כואב לך מ-0 עד 10. ובאה סיסילי סאונדרס ואומרת שבסיטואציה כזו, מאחורי התשובה הנומרית המדויקת והקצרה עבורו, מסתתרים לפחות 4 צירים. ציר אחד הוא הציר הפיזי. ממש הפגיעה העצבית שקורית בעצבים של אותו אדם בעקבות המחלה. וזה רוב הצוות הרפואי בעולם יודע מצוין לשאול את השאלות האלו. כמה כואב לך, איפה כואב לך, אם הכאב מקרין, האם הוא מאיר אותך משנה, מה מחמיר את הכאב, מה מקל את הכאב וכו' וכו'. הציר השני הוא הציר הרגשי, כי כשאנחנו יודעים שאנשים מתמודדים עם מצב רפואי מורכב, הם לפחות בסיכון להיות באחד מהמצבים הרגשיים הפתולוגיים של דיכאון, חרדה, ושילוב של דיכאון וחרדה ביחד. והאם להיות בדיכאון או חרדה משפיעים על האופן שבו אני חווה כאב? חד משמעי התשובה היא כן. הציר השלישי הוא הציר הרוחני, מה שיקרה spiritual pain. לאו דווקא דתי או אמוני, אלא רוחני, כי רוב האנשים, בשלב כזה או אחר, בעת שמתמודדים עם מחלה מאיימת חיים, שגורמת להם לסבל ניכר, הם מתחילים לשאול את היקום שאלות. ואחת השאלות הכי נפוצות שהם שואלים, זה למה? למה זה קרה לי? וככל שהשאלה הזאת מטרידה אותם יותר, וככל שהם לא מבינים עבור עצמם, הם לא יכולים לגשר את הפער שבין מי הם בחוויה שלהם ולמה הדבר הזה קרה להם, הם לפחות בסיכון להיות בסבל משמעותי יותר גדול ולדווח על עצמת כאב יותר גדולה. והכאב הרביעי שהיא תיארה יותר הוא הכאב הסוציאלי. הכוונה היא למי אנחנו במעגלי החיים שלנו. וכל אחד מתאר את עצמו במעגלי חיים שונים בחיים הבריאים שלו. אני בן של, אני אח של, אני נשוי לי, אני אבא של, אני פעיל כאן, אני פעיל אחרת, אני הקמתי את זה, אני דוקטור, אני וכולי, יש לי תפקידים, ואנחנו רואים שכשאדם מתמודד עם מחלה קשה, חסוכת מרפא או חסוכת החלמה, שגורם אותו לפגיעה קשה באיכות ונוחות החיים שלו, ואולי אפילו צפויה לקצר אותה, כל התשובות האלו ברגעי משבר מצטמצמות לכדי תשובה אחת, אני החולה. הגיל שלו, המצב המשפחתי שלו, העיסוק המקצועי שלו וכו'. הכל מצטמצם להוויה שלו שעכשיו אני חולה ועכשיו אני סובל. ובאה סיסילי סאונדרס ואמרה לנו,
בשאלה הפשוטה הזאת, שכמה כואב לך מ-0 עד 10, ארבעת הצירים האלה מסתתרים ביום נתון, בשעה נתונה, בסיטואציה נתונה. ובעצם כל הרפואה הפליאטיבית באה ואומרת, שאני מתייחס לכל תסמין שהבן אדם אומר, לכאב שלו, לבחילה שלו, לקוץ הנשימה, להפרעה בשינה, לדיכאון, לחרדה, לקושי בבליעה, לקושי ביציאות, לפצעים בפה, להכל אני מתייחס כטוטל, כי זה אף פעם לא רק ציר אחד. והכל אני מתייחס מ-0 עד 10. הכל אצלנו זה על הווס. כלומר, תמיד חשוב לנו המכלול הזה שנקרא האדם, מהם התסמינים שלו ומהם המרכיבים השונים שיכולים להיות מאחורי התסמין. כי אם כל ההתייחסות שלי לתסמין של הכאב תהיה פיזית, אז מה הבעיה? אני אתן לכולם אופיואידים בינוניים גבוהים, ואני אקבל את כולם לא כאובים. אבל עובדתית, אנחנו רואים שיש הרבה אנשים שמדווחים על כאב משמעותי, וטיפול באופיואידים לא רק שלא מקל עליהם על הכאב, הוא רק נותן להם תופעות לוואי, ולא שום דבר אחר רק מגביר את הסבל שלהם. ואז חייבת להידלק לנו הנורה, ולהגיד מאוד יכול להיות, שהציר המשמעותי של חוויית הכאב של אותו אדם, הוא לא הציר הפיזי, אלא יכול להיות שהוא הרוחני, או הרגשי, או הסוציאלי, או האמוני, או הנרטיבי, או הקהילתי, או כל מה שמשפיע עבור אותו אדם. וכל הרפואה הפליאטיבית על רגל אחת, היא לזהות מה הם הצירים האלו, ולאפשר לאדם שיח כנה, אמיתי, עם בחירות ועדפות, לגבי האופן שבו הוא רוצה לנהל את הטיפול בו עצמו. עכשיו, יש שתי טעויות מקובלות שמדברים על רפואה פליאטיבית בקרב הציבור, לצערי גם הציבור המטפל ולא רק הציבור הרחב. זה אחד, שרפואה פליאטיבית ניתנת אך ורק בדגש של מחלות אונקולוגיות, והתשובה היא ממש לא. ואנחנו יודעים שאנשים שמתמודדים עם אי ספיקת לב בשלבים מתקדמים, איכות החיים שלהם, נוחות החיים שלהם ותוחלת החיים הצפויה, זהה לחלוטין למי שמתמודדים עם סרטן מאוד מאוד אלים. כנה לגבי אנשים שמתמודדים עם אי ספיקת כבד מתקדמת, אי ספיקת כליות, אי ספיקת ריאות, פרקינסון, ALS, ואולי המגפה הגדולה ביותר שפושטת בעולם המערבי, והולכת להיות הגל הצונמי המשמעותי ביותר שאנחנו הולכים לטפל בו, זה אנשים שמתמודדים עם דמנציה. ואנחנו יודעים שנכון להיום במאה ה-21, דמנציה היא מחלה חשוכת החלמה. אין כל תרופה או כל טיפול שיודע לעכב את התקדמות המחלה הזו באופן משמעותי, כאשר הסבל עבור האדם, ובוודאי עבור האנשים שמלווים אותו ואוהבים אותו, יכול להיות מאוד מאוד משמעותי בחודשים ובשבועות ובימים האחרונים של חייו. ובעצם ברפואה פליאטיבית, אז זה מיסקונספציה אחת, שרפואה פליאטיבית שווה לאונקולוגיה, אז פה אני מקווה שהבהרתי שהתשובה היא ממש לא, ויש לנו מקום לעזור גם למי שמתמודדים עם מחלות אחרות. והדבר השני הוא שפליאציה נתפסת כשלב ששווה לסוף חיים. כלומר, טיפול פליאטיבי שווה end of life care. ולי חשוב להבהיר שטיפול פליאטיבי נכון צריך להינתן למעשה בארבעה שלבים שונים. השלב הראשון הוא שלב שבו אנחנו קוראים לו שמירה על איכות החיים של המטופל. מה זה איכות חיים? זה אומר עבורנו כמטפלים שבחווייתו של המטופל הוא יוכל לנהל אורח חיים כמה שיותר קרוב לחייו שהיו לפני שהמחלה הפכה להיות מאוד נוכחת בחייו. השלב השני הוא שלב שאנחנו קוראים לו נוחות החיים, או מה שמקובל באנגלית לקרוא לו comfort of care, לא quality of care, אלא comfort of care. ובקפת אוף קר, בדרך כלל בשלב הזה, איכות החיים של המטופל פגועה מאוד. כלומר, הוא לא, חייו לא נראים שום דבר דומה למה שהם היו טרום ההבחנה, ויכול להיות שחייו אפילו מוגבלים לדלת המודעה, ואולי אפילו רק למיטתו. ובשלב הזה חשוב מאוד לוודא שהוא נינוח, שאין לו תסמינים פעילים, שיש מישהו שנמצא לידו להגשים לו משאלות אחרונות, לבצע תהליכים של סגירת מעגלים ופרדות, ולהכין אותו בנושא של בחירות והעדפות לדגש הטיפולי, לאופן שבו הוא רוצה שיתפלו בו בשלב הזה של החיים לקראת סוף חייו. השלב השלישי, אחרי שלב איכות החיים, נוחות הטיפול, נמצא השלב שאנחנו קוראים לו איכות המוות. ובישראל, וזה לא מובן מאליו, כי אי אפשר להגיד את המשפט הזה בכל מדינה בעולם, בישראל אפשר להסתכל לאדם בלבן של העין, כמו שאומרים, ולהבטיח לו, שיש לנו את כל הכלים החוקיים, ההלכתיים, המשפטיים, התרופתיים, המוסריים, כדי לוודא שהוא יוכל לסיים את חייו במינימום סבל האפשרי. ממש זו הבטחה שאפשר לתת לאדם, בין אם הוא מסיים את חייו בבית חולים, ובין אם הוא בוחר לסיים את חייו
בביתו. וזו הבטחה מאוד מאוד חזקה שאנחנו יכולים לעמוד מאחוריה, וכמו שאמרתי, זה לא משהו שאפשר להגיד אותו, אפילו לא בכל המדינות המפותחות בעולם. ואחרי שלב איכות החיים ונוחות החיים, שלב איכות המוות, מגיע שלב עיבוד האבל בעין, או כמו שנקרא באנגלית bereavement, שבו אמורים לעטוף את המטופל, את מי שכמובן לא את המטופל, את מי שנשארו אחריו, בשלב הזה למספר שבועות, כדי לוודא, לצמצם למינימום את הסיכום שהם ייכנסו לתהליכים של אבל פתולוגי. עכשיו, האם תפקידה של הרפואה הפליאטיבית בשלב סוף החיים הוא להפוך את האירוע הזה ללא עצוב? בפירוש לא. לאבד אדם אהוב זה אירוע עצוב, הוא אמור להישאר עצוב. אבל יש הבדל עצום כשהליווי נעשה נכון בין חוויה של אדם שהולך לעולמו ויש עצב מאוד גדול, אבל חוויה שעשינו את התהליכים נכון וסגרנו מעגלים ונפרדנו ועשינו את זה בחוויה שעוטפת ומכבדת את הבקשות של האדם ואת אמונתו ואת האופן שבו הוא היה רוצה שיכבדו את סוף חייו ואת הבחירות שלו, ואז החוויה היא אומנם מאוד עצובה, אבל איזשהו חוויה של ריפוי ואיזשהו חוויה של אפילו ניצחון, לבין גם עצב מאוד גדול שאדם הלך לעולמו, ביחד עם תחושה מאוד חזקה של פיקשוש, של החמצה, של ברח לנו בין האצבעות, של למה לא עשינו את זה נכון, וצער מאוד מאוד גדול, שמכיוון שאין דרך לתקן אותו אחר כך, עלול להשאיר פצע מאוד גדול בחזה של אנשים שהרגישו שזה נעשה לא נכון הליווי הזה. אז נגמר לי הזמן לחלק הראשון הזה, ואני מקווה שהצלחתי קצת להבהיר איזשהו מבוא קצר לגבי מהי רפואה פליאטיבית, השלבים השונים, ומה בעצם המהות שלה בשלב של ליווי בסוף החיים. תודה רבה. הרב שרלו, הבמה עוברת אליך, השאלה של טיפול בבית מעלה גם הרבה מאוד דילמות אתיות, הלכתיות, ונשמח קצת לשמוע מהניסיון, מהפיות שפונות אלינו, ומהעקרונות שצריכים ללוות את ההחלטות הללו. שלום, ערב טוב, התרגשות גדולה כאן להיות. בשל העובדה שדוקטור רון פתח ואמר על מהותו של הטיפול הפליאטיבי, אז אני אמשיך בשאלה שמציקה להרבה מאוד אנשים, בעיקר כאשר אנחנו עוסקים בהקשרים יהודיים, האם טיפול פליאטיבי מותר בכלל? ולמה השאלה הזאת קיימת? השאלה הזאת קיימת בשל העובדה שיש אתוס מסוים שאומר שצריך להילחם על כל שניית חיים, על כל דקת חיים, החיים הם לא שלנו, הם של הקדוש ברוך הוא, הוא זה שצריך לקחת אותם מאיתנו, ואשר על כן לא עוברים מטיפול לצורך רפואי לטיפול לצורך החלמה, לטיפול פליאטיבי שבד בבד עם החשיבות העליונה שלו, למעשה יש בו הכרה שאנחנו, כפי שהוסבר לנו כל כך יפה מקודם, עוברים לעסוק בשאלת הכאב, בשאלת היסורים, בשאלת איכות החיים, בשאלת טיב החיים וכדומה, ולא בשאלה של הערכת החיים בכל תנאי ובכל כוח. והשאלה שמטרידה רבים, היא האם הרעיון הזה הוא בכלל מותר, האם הוא בכלל קיים, בשיח הדתי או בשיח הציבורי, כמובן בשיח ההלכתי, האם הוא קיים? למה השאלה הזאת עולה באופן מיוחד בזמן הזה? היא עולה באופן מיוחד בזמן הזה בגלל כמה וכמה שינויים שחלו, וחלק מהם הוזכרו כאן על ידי דוקטור רון. הנושא הראשון הוא הצלחת הרפואה. הרפואה מצליחה, והיא מעריכה בצורה מאוד ארוכה גם את חולי, את כל החולים שהזכרת מקודם, כמו דמנציה, כמו תהליכים כאלה ואחרים, והדבר הזה גורם על עלייה תוחלת החולים, גורמת לכך שהפערים בין גוף ונפש הולכים גוברים. כלומר, אנחנו מכירים יותר אנשים שגופם בסדר גמור, אבל תודעתם דמנטית, ואז עולה שאלה, איך מטיבים איתם? וכמובן עולה שאלה לכיוון ההפוך, אנשים שתודעתם מעולה, אבל גופם בוגד, והם שואלים איך מטיבים איתנו. לא זו בלבד, אלא שהרפואה מסוגלת להמשיך לטווח ארוך,
להאריך את החיים בכל מחיר, אני חושב שהחברה הישראלית פגשת את זה דרך ראש הממשלה לשעבר אריאל שרון. הדבר השני הוא כמובן שבד בבד עם האנושיות והחמלה, גם, סליחה, בתחום האתיקה, אנחנו מוצאים משקל יותר ויותר גדול לאוטונומיה של החולה, לבחירה שלו, ורבים מאיתנו בוחרים שלא להתייסר. ולכן שואלים את השאלה, אם הדבר הזה מותר. יש צורך, על אף העובדה שרוב החברה הישראלית איננו דתי במובן של שומר הלכה, הרבה פעמים לקראת סוף החיים בני אדם כן שואלים את השאלה, למה, מה מותר, מה אסור, ובעיקר, כפי שאמרתי, ההנחה מוטעת, שההלכה אוסרת בכלל מעבר לטיפול פליאטיבי, אפשר להוסיף לזה, לאור הרצאתו של דוקטור רון, גם את התדמית השגויה של מושג הזה שנקרא טיפול פליאטיבי, ואת הצורך בכלל לחדד את הדברים על מה אנחנו עוסקים. מה הוא בעצם, מה שהביא אותנו, ומה שאנחנו מבקשים לומר, מבחינת שינוי הגישה המוחלטת לטיפול הפליאטיבי? אלה הם דברים שכתב במכתב, אחד מגדולי ישראל בדור הקודם, הרב קניאבסקי, כמו שאתם רואים למטה, סוגריים, אביו של הרב קניאבסקי ייבדל לחיים טובים וארוכים היום, והוא עסק באמת בחשיבות שינוי התדמית שהראה לו עצמו אפילו, וכך הוא כותב, בעיקר יסוד בכל מה שאפשר להאריך חיי החולה, בכל מחיר, אפילו אינו אלא לחיי שעה, צריכים לעשות, והוא מודה, אמת, שגם אני שמעתי ילדותי ממרה כזו, ולא ידעתי אם זהו מבר סמכה, אבל בעיניי דבר הזה צריך עיון גדול. כאן הוא מביא את הרקע הלכתי, אני תכף אתייחס לזה, וכן, הוא אומר במפורש, ואם כן, להיות בשב ואל תעשה לכאורה, כלומר, לא לעשות משהו אקטיבי כדי להאריך חיים, בוודאי, וכאן הוספו סוגריים שלא ברור שהוא כתב, במקום שעל ידי זה התווספו לו איסורים, לא מצאתי איסור. כלומר, לא מצאתי איסור להימנע מטיפול אקטיבי של הערכת חיים בכל מחיר, ועד רבה יש ללמוד למנוע מזה. זהו ביטוי חריף. למור, הוא אומר, צריך לא לעשות את הדבר הזה. ולמה צריך לא לעשות את הדבר הזה? בשל אותם שיקולים שההלכה מכירה בהם, ששמענו חלק מהם מהעולם הרפואי ומהעולם הטיפולי. למור, אנחנו באמת, תשומת הלב שלנו ניתנת בדרך כלל באופן חד ובאופן חותך לחובה או לחיים כקדושת החיים. ואנחנו לפעמים שוכחים שיש גם משקל א' לאיכות החיים, ובית, לא פחות מכך, יש גם משקל מאוד משמעותי לבחירתו של האדם. וכאשר אנחנו עוסקים בשני התחומים האלה ביחד, הרי אנחנו למדים שערך קדושת החיים מצד עצמם, בנקודה מסוימת, ומנקודה מסוימת עומד לעצמו, ומנקודה מסוימת יש רשות, ואולי לפעמים אפילו חובה, לחדול מלעשות את הדברים שהם חסרי תוחלת, שהם חסרי אופק, ולהתמקד בעשיית הטוב, אדם בהרגעתו, בעולמו, באיכות החיים, ובכל הדברים החשובים שראינו מקודם, שדוקטור רון באמת התייחס אליהם. והדבר הזה הוא ממש מהיסודות היותר חיוניים ויותר חשובים, של שינוי התדמית שאנחנו זקוקים לה. הסיפור הזה של האישי, של הרקע ההלכתי, הפך גם להיות הלכה בשולחן ארוך. כלומר, בקודם, אבל עכשיו אנחנו, הרב קניאבסקי הפנה להלכה הזאת, אני כמובן לא אכנס לכל הלימוד ההלכתי עכשיו, בטח שלא בזמן הקרוב, אבל אני רק רוצה להדגיש משהו אחד. אבל אם יש, סליחה, אבל אם שם דבר שגורם עיכוב יציאת הנפש, כגון שיש סמוך לאותו בית כל דופק, כגון חוטב עצים, או שיש מלח על לשונו, ואלה מעכבים יציאת הנפש, כלומר מפרידים, מפרידים לאדם להיפרד מן העולם, מותר להסירו משם.
עכשיו אני שוב רוצה להדגיש, גם הרב אוריאל בפתיחה אמר שאנחנו בהחלט ניצבים לעתים בהחלטות האלה, בהחלטות הקשות האלה, בהחלטות הדרמטיות האלה. אבל אלה הן החלטות בסוף החיים. צריך לשנות את התדמית של הטיפול הפליאטיבי גם כן, לא רק את התדמיתה של ההלכה. כי הטיפול הפליאטיבי איננו עוסק רק בהכרעות הסופיות של סוף החיים, אלא הוא יכול אפילו להיות במשך שנים רבות, בעת שקיעתו של אדם, בעת ירידתו של אדם, ובצורך לעבור ממחלות חסוכות מרפא, בהמשך לדברים ששמענו מקודם, ממצב שבו אנחנו מנסים בצורה מלאכותית להאריך את החיים ולקיים את החיים, אלא המקום האחר שבו אנחנו מנסים להיטיב עם הדברים. וכך אנחנו בעצם פועלים. א', טיפול פליאטיבי מוכר באתיקה הלכתית. חשוב להכירו, חשוב לשקול את המעבר אליו. וקיים באמת חוסר מאוד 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 משמעותי במידע, שפעמים רבות אין אנשים יודעים את העולם ואת המשמעות של היכולת לעבור ואת הרשות לעבור לטיפול פליאטיבי. חסם חוסר גדול במידע להכרעות בסוף החיים. צריך לעבוד בשיתוף פעולה, והערב הזה הוא חלק משיתוף הפעולה שבין צבר לבין לבינינו, לבין צוהר עד 120, וגם כמובן אם מדובר על טיפול פליאטיבי לא בבית, תכף בחלק השני נדבר על טיפול פליאטיבי בבית ועל ההשלכות השונות שלו. אבל עכשיו אנחנו מדברים על טיפול פליאטיבי בבית חולים, עם הצוות הרפואי, הסיעודי וכדומה, וגם כן נקודה מאוד חשובה שהזכיר דוקטור רון, ואנחנו יודעים את זה כל כך הרבה מניסיוננו. יש חשיבות עליונה לקבלת הכרעות על ידי המשפחה כולה, עם מחשבה ליום שאחרי, וכאן יש שתי נקודות ואני רוצה להדגיש אותן. א', אם מדובר כמובן בהכרעות של משפחה, לעתים מדובר בהכרעות של מטופל, אבל אם מדובר בהכרעות של משפחה, יש חשיבות כל כך גדולה, שדברים יעשו ביחד, ולא על ידי מאבק שקיים בתוך משפחות, ואנחנו מכירים הרבה פעמים מאבקים שכאלה, תפיסות עולם שונות, קשר אחר להורים, או דברים שכאלה, ועדיף שייקח עוד קצת זמן, ועוד מערכת טיפ-טיפה שתימתח יותר, כדי שהדברים יתקבלו ביחד, ובק, צריך לזכור שאחרי פטירתו של האדם, יש הרבה עיבוד, האם נהגנו כשורה? לשני הכיוונים, לפעמים משפחה מתייסר לך שהיא לא עשתה מספיק, היא לא הייתה צריכה לוותר, היא הייתה צריכה להאריך עוד כמה ימים הוא היה איתם, ולפעמים משפחה מתייסרת להפך, כמה התעללנו בו, כמה לא פעלנו נכון, כמה ממש עבדנו כל כך קשה, לא לטובתו, אלא לטובת המצפון שלנו, כדי שאנחנו נרגיש שהכל, שנעשה הכל בסדר, ושהיה הכל בסדר. לכן הנקודה, המשימה הגדולה היא, באמת לדעת את היסודות האלה. מותר לעבור בנקודה מסוימת, וצריך לברר, כדאי להתייעץ, מהי אותה נקודה שהיא נכון לעבור בה מבחינה לטיפול פליאטיבי, הן מבחינה רפואית והן מבחינה אתית הלכתית, כדאי כל כך שיהיה מידע על הדברים, וכדאי לעבוד כל הזמן בשיתוף פעולה, שיתוף פעולה הן עם הצוות הרפואי, הסיעודי וכדומה, והן של המשפחה כולה, שהוא ממש חלק בלתי נפרד מהנושאים החיוניים. כאשר מגיעים לנקודה האחרונה, אזי עולות שאלות, אלה מהשאלות הנפוצות שמופנות אלינו, האם חובה לעשות החייאה בכל מצב, האם חובה להנשים בכל מצב, כמובן שהתשובה כפי שהבנתם את עכשיו היא לא, רק צריך לברר מתי כן ומתי לא. הרופאים אמרו לנו לתת להם הוראות מקדימות ביחס להידרדרות אפשרית של אבא, כי הוא לא נתן. מה לומר להם? מי מקבל את ההחלטות במשפחה? כאשר אין מישהו מוסמך. על משככי כאבים נדבר בהזדמנות אחרת, האם מותר להשתמש במשככי כאבים שיש בהם סיכון, והאם, וזאת השאלה מאוד שכיחה שאנחנו הולכים לעסוק בה בחלק השני של המושב, אם היא רוצה למות בבית או ליתר דיוק לחיות בבית עד מותה, האם מותר לא להעביר אותה לבית החולים וכדומה. אנחנו מוצאים את עצמנו פעמים רבות עוסקים בנושאים האלה,
ומבקשים לעשות טוב בכך שברגע שמשתנית הגישה ומבינים שמעבר לטיפול פליאטיבי איננו הכרעה, ויתרנו על האדם הזה ועכשיו הוא הולך למות, אלא זו הכרעה לדאוג לחייו, לטובתו, לאיכות חייו, להמשך דרכו, לקשר שלו עם המשפחה, לשקיעתו האיטית וההיפרדות הנעימה והמאפשרת מתוך העולם, משעה שזאת תפיסת העולם ומשעה שהדברים מתבררים ככה, אז באמת אנחנו נוהגים בצורה הנכונה ביותר והאמיתית ביותר, כפי שהיא צריכה להיות. איפה ובאיזה, איפה נכון לעשות את הדבר הזה ובאיזה מקום, ומה בעצם הרעיון של טיפול פליאטיבי בבית, כמו גם מהם האתגרים האתיים ההלכתיים, בזה אנחנו נעסוק בחלק השני של הפגישה. אנחנו נפנה עכשיו כמה דקות לשאלות מהקהל, אפשר לשאול הן ישירות והן דרך הצ'אט, ואנחנו ננסה לענות על השאלות השונות. שלי. אני חושב ששלי מתפשה ככה עם הצ'אט הזה, בסדר. אז אני אשאל שאלה, באמת, מה השיקולים שצריכים להיות? המשפחה בכלל מתלבטת. מה הנקודה הראשונה, ואני שואל את שניכם, גם מזווית ראייה רפואית, גם מזווית ראייה הלכתית, מה הנקודה הראשונה שמשפחה צריכה לשאול את עצמה, רגע, תמרור אזהרה, אולי טיפול פליאטיבי? עוד הרב, אתה או אני? תתחיל אתה, ואני אתייחס לזה. אז כמו שאמרתי בהתחלה, הטיפול פליאטיבי צריך להינתן מיום ההבחנה של מחלה חשוכת החלמה. כשאני אומר טיפול פליאטיבי, הכוונה היא לא בשום צורה שהיא לדבר על סוף החיים כשמישהו רק הובחן. הכוונה היא לדבר שיח של בחירה, בחירה והעדפה. ושיח שמתייחס לסך כל התסמינים שמאפיינים את אותו אדם בשלב הזה. כלומר, חוץ מנגיד לצורך, בואו ניקח את הבחנה של סרטן, חוץ מלדבר במונחים של קרינה וניתוח וכימותרפיה ואימונותרפיה וכו', מישהו צריך גם לדבר עם המטופל על איך אתה ישן בלילה ואיך אתה אוכל ואיך מצב הרוח שלך ואיך וכו' וכו' על התסמינים. ולאורך הדרך, כשאנחנו מדברים על מחלה שהיא הולכת ומתקדמת, שהיא עמידה לטיפולים, לשקף בכל שלב שהוא שיש בחירה בין להמשיך ולקבל עוד קו טיפול, בדגש של הערכת החיים או לנסות לעצור את המחלה, ויש גם בחירה בדגש של איכות נוחות ומניעת סבל. וששתי הבחירות האלו הן נכונות באותה מידה עבור אותו בן אדם, ואין פה בחירה שהיא נכונה והיא אמת, ואחת שהיא ויתור קנייה והרמת ידיים. כלומר, שתיהן בחירות לגיטימיות עבור בן אדם, ולכל אורך הדרך, ככל שהמחלה מתקדמת, צריך לשקף בכל צומת כזאת שיש פה מקום לקבל בחירה. ואז, כשמגיעים לאותו שלב שבו המוות היא אפשרות נוכחת וקיימת בחודשים, בשבועות, בימים הקרובים, הבחירה נראית הרבה יותר טבעית, כי כבר בעצם זה היה השיח שנוהל עד לאותו רגע. אבל אם לא נוהל שיח כזה עד לאותו רגע, בעצם צומת ההחלטה היא הצומת הזאת, סוג של צומת T, שאומרת, האם בשלב הזה אתם בוחרים שהדגש הטיפולי ביקר לכם יהיה בכמה שיותר להאריך את חייו, או בדגש של כמה שיותר איכות, נוחות ומניעת סבל. נכון להיום, במאה ה-21, אי אפשר שהדגש הטיפולי יהיה גם וגם. כלומר, שהדגש הציר המרכזי שהטיפול יהיה גם וגם. כי ככל שאנחנו הולכים לכיוון של הערכת החיים, כמעט באופן אינהרנטי, יש פה תוספת של אינוחות. זה יותר אשפוז, זה יותר ברור, זה יותר בדיקות, יותר פולשני, אחיה, נשמה וכו', שזה בסדר גמור אם זה מה שהבן אדם בחר, אבל זה לא מקדם נוחות. בעוד שאם אדם בוחר בדגש של נוחות ואיכות חיים בלבד, זה ברור שיש פה איזושהי הבנה שלמעשה אנחנו נותנים לתוחלת החיים הטבעית לנהל את המחלה מעכשיו, ואנחנו לא נוכל לעשות שום דבר שישנה את ציר תוחלת החיים הבסיסי הזה.
ושוב, הדגש שבאים למשפחה, אני חושב שזה טעות ללכת ולשאול אותם שאלות פרטניות בסגנון של אתם רוצים דיאליזה, אתם רוצים הנשמה, אתם רוצים טיפול אנטיביוטי, זה להיכנס לפרטים שמשפחות אין להם את הכלים לקבל אותם. מה שצריך לשאול אותם זה אם אתם רוצים דגש בטיפול בדגש הערכת החיים, או דגש בטיפול בדגש איכות נחות ומניעת סבל. תודה, דוקטור רוני. סליחה, בבקשה הרב. אני אנסה לענות בקיצור בשאלות... כן, אני רק רציתי ברשותך, בהמשך למה שדוקטור צבר אמר, אז לכל מי ששאל, דוקטור צבר מיד יסביר את כל התנהלות הטיפול של מה זה הוספיס בית ואיך זה עובד, בדיוק, אבל דוקטור צבר, שתי נקודות שמאוד חשובות להדגיש פה, קודם כל, מה ההבדל בין פליאציה או סדציה פליאטיבית לבין המתת חסד, שזה נושא שעלה. התייחס לזה כבר, במשל השאלה. והשאלה הנוספת היא, אם יש טיפול פליאטיבי ספציפי עבור אנשים שמתמודדים עם מחלות דמנציה, בניגוד למחלות סופניות אחרות. בשתי הנקודות האלה נבטיח להתייחס במשל השני. תודה רבה. אז אני כמובן, כשאני מדבר על טיפול פליאטיבי, אני לא מתכוון לסדציה כהגדרת הטיפול הפליאטיבי. יש מצבים שבסוף, או שאנחנו משתמשים בסדציה, אבל כל הערב הזה נועד בדיוק לעשות את ההבחנה הגדולה בין פרקטיקה מסוימת לבין גישת יסוד שהיא טיפול פליאטיבי. אני אעבור בקיצור על השאלות לזה, ולאחר מכן ראיתי שיש פה גם ידיים מורמות, אז את תנהלי את זה. לגבי מודעות הוספיס בבתי חולים וכדומה, אנחנו מעלים בכנס הזה מודעות, אם כי לאפשרות אחרת. לגבי טיפול פליאטיבי לאנשים עם אלצהיימר, אנחנו נדבר, האם יש טעם בבדיקות חודרניות בשעה של דימום, אני כמובן לא יכול לענות על שאלה רפואית כזאת, אבל אני יכול לומר שאם הרופאים אומרים שאין בזה טעם, ההלכה לא תחייב את הבדיקות הזה, את הבדיקות האלה. ההבדל הגדול, ופה אני לרגע כן רוצה להתמקד, איכן עובר הקו בין תמיכה פליאטיבי לבין אוטונזיה. הקו הוא קו, לפחות בעולם ההלכתי, מאוד מאוד ברור בשני מישורים. אני אתחיל דווקא במישור הפרקטי. ההלכה מחלקת בין עשייה אקטיבית לבין מה שנקרא בלשונה הסרת מונע או פסיביות. זה גם הדברים שאנחנו קראנו מקודם. עכשיו, איפה בדיוק, מתי זה הסרת מונע ומתי זה פעולה אקטיבית, אפשר להתווכח. האם למשל הפסקת הזרמת תרופות לייצוב לחץ דם ההכרחיות בהנשמה, האם הסרת מונע או פעולה אקטיבית, אז את השאלה הזאת אפשר למתוח ואפשר לדון בה ספציפית. אבל מדובר פה על שני דברים שונים לחלוטין. תמיכה פליאטיבית היא תמיכה אקטיבית באיכות חיים, אבל היא עשייה של שום דבר אקטיבי, הלכתי, כדי לקצר אותם. לעומת זאת, אוטונזיה, הכוונה היא ממש קיצור החיים, בדבר הזה כידוע, אסור לחלוטין על פי ההלכה. ושאלה האחרונה שאני אענה עליה בסיבוב הזה, לפני ששני תמשיך לנהל את הדברים, מה ההבדל בתפקיד הרופא ותפקיד הרב? יש הבדל מאוד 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 משמעותי, ושוב אני אומר בשני מישורים. הרופא הוא המטפל, והוא גם מקבל בסופו של דבר, הוא בסופו של דבר מבצע, או מקבל את כל ההכרעות ואת כל הדברים כאשר הם מתנקזים אליו. לרב אין תפקיד רפואי, והרב לא מביא עצות רפואיות ולא טיפולים רפואיים, או לא התנגדות לניתוח, או לא תמיכה בניתוח וכדומה. לרב יש שני תפקידים. האחד, חלק מהפרקטיקות הרפואיות, הם בחירה לכאן ולכאן, והרב נשאל האם הדבר הזה גם מותר על פי ההלכה, האם הוא גם נכון מבחינה אתית וכדומה, והתפקיד של הרב איפה הוא לא הרפואי, אלא הוא האתי הלכתי. הדבר השני שמוטל על הרב מעבר לקביעה, אם הדבר הזה הוא מותר או אסור, הוא בהחלט להסיר וללוות, להסיר תפיסות שגויות וללוות את האדם החולה במצב הזה. אני אתן דוגמה לתפיסה שגויה, אחת נתתי מקודם, שחובה להאריך את החיים בכל מחיר. זו תפיסה שגויה שתפקיד הרב הוא לאפשר את הבחירה בדרך אחרת. דוגמה נוספת, זו חיבוב הייסורים. עשויה להיות תפיסה דתית שתאמר,
כן, הכאבים והיסורים האלה הם שליחים מעת הקדוש ברוך הוא, ולכן אסור לעשות שום דבר נגדם, או אם יש כאבים שיכול להיות בהם סיכון מסוים, אני רוצה, משככי כאבים, סליחה, אני רוצה להדגיש שלא כל משככי הכאבים וכדומה, האם הדבר הזה מותר או אסור, דברים כאלה זה תפקידו של הרב, אבל ההפרדה היא מאוד ברורה, מי שמטפל ברופא, בחולה הוא הרופא. טוב, אז באמת תודה רבה לשניכם, ואנחנו נעבור לחלק השני. אנחנו מבקשים באמת להתחיל לצלול לעניינים וטיפה לקבל את התמונה היותר מלאה, מה זה בדיוק טיפול פליאטיבי, מה ההבדל בינו לבין טיפולים אחרים, ומה זה יבוא לידי ביטוי, וכמובן בהמשך איזה דילמות אתיות. לא, בעיקר טיפול פליאטיבי ביתי, כלומר הבשורה הגדולה, ומה עם הדילמות שאנחנו מכירים שם. אז דוקטור צבר, בבקשה. אז אני אתחיל רגע קצת לגבי החוק שקיים בארץ, כי מזה הכל נגזר. בישראל חוקק חוק בתחילת שנות ה-2000, שנקרא חוק החולה הנוטה למות, ולמעשה מגדיר מי בישראל הוא האדם שמוגדר כחולה הנוטה למות. זה נשמע כמובן מאליו, אבל זה לא קיים בכל המדינות, בטח לא, גם לא בכל המדינות המפותחות בעולם. והחוק מגדיר שאדם שרופא מומחה קבע לגביו, שגם בהינתן טיפול רפואי מרבי, תוחלת החיים הצפויה היא 6 חודשים ומטה. תשאלו אותי בצדק איך יודעים שתוחלת החיים היא 6 חודשים ומטה, אפשר להיכנס לדיון הזה, אבל אני מוכרח להגיד, אני אומר את זה בכנות מאוד גדולה, אין אף, לאף ראשו של אדם, אין טיימר שהולך ויורד כלפי מטה, אין איזה כלי מדעי מעבדתי שאומר בוודאות שאנחנו מדברים על 6 החודשים האחרונים של החיים, ואכן מדובר בדילמה מקצועית שיש לקבל אותה בכובד ראש גדול מאוד. אבל היה והוגדר לגבי אדם שהוא מוגדר כחולה נוטה למות, החוק בישראל מעניק לו זכויות שלא קיימות למטופלים אחרים. בין השאר, הזכות לבחור מהו הדגש הטיפולי שהוא רוצה עבור עצמו, בהינתן שהוא לא יכול יהיה להביע את דעתו בצורה ברורה. כל אחד מאיתנו יכול להיכנס בבית חולים, לצורך העניין מתוך בריאות שלמה, מעורה בתאונת דרכים, ולהגיד, אני לא רוצה שתטפלו בי. אבל היה ואנחנו נאבד את הכרתנו, זה תהיה חובה של הצוות המטפל לטפל, גם אם אמרנו דקה לפני זה שאנחנו לא רוצים שיטפלו בנו. בעוד שאדם שמוגדר כחולה נוטה למות, והגדיר בצורה ברורה, ותכף אני אגיד איך, שהוא מבקש שהדגש הטיפולי בו יהיה אך ורק איכות ונוחות ומניעת סבל, אנחנו מחויבים למלא את בקשתו, וזו זכות שקיימת אך ורק לאנשים שהוגדרו כחולים הנוטים למות. איך אדם יכול להביע את רצונותיו? ויש מספר דרכים שהחוק מגדיר. הצורה החזקה ביותר היא הנחיות מקדימות. זה טופס שכל אחד יכול להוריד מהמסמכים של משרד הבריאות, מאתר של משרד הבריאות, ולהבדיל ממה שהיה פעם, לא צריך למלא את זה עם עורכי דין, כמו שהיה פעם בתפסים של הילך וכו', אלא פשוט עם הרופא שלכם, עם האחות מוסמכת שמלווה אתכם, לכל אדם בכל שלב, הוא לא צריך להיות חולה נוטה למות, יכול להיות בכל שלב בריאותי, למלא טופס הנחיות שאומר, איך אני רוצה שינהגו בי, היה ואני אהיה מוגדר כחולה נוטה למות, ואני לא אוכל להביע את רצונותיי בזמן אמת. והמסמך הזה הוא מפורט מאוד, ובעיקר נועד כדי לייצר שיח, ופה בדיוק זה עונה לשאלות שעלו מקודם, לגבי הדילמה שבין האדם, או הפערים שבין אדם ומשפחתו. ככל שהדיון הזה יתקיים מוקדם יותר, וככל שאדם יגיד לסביבתו, זה האופן שבו אני רוצה שתכבדו את בקשותיי, היה ואני אוגדר כחולה נוטה למות, ואני לא יוכל לתקשר את רצונותיי בזמן אמת, ככה יגדל הסיכוי שרצונותיו אכן יכובדו. כלומר, אמנם מצד אחד יש פה סוג של צוואה, ככה אני רוצה שיתפלו בי, מצד שני זה ההפך מוחלט מצוואה כלכלית שאדם עושה עם עורך דין בחדרו, ואומר יממשו אותה אחרי מותי. פה ככל שאנחנו נוודא שכל האנשים שמכירים אותי ואוהבים אותי ויהיו שם ביום פקודה, ידעו מה הם רצונותיי, כך יגדל באופן משמעותי הסיכוי שיכבדו את הרצונות האלו כשאני לא אוכל להביע את דעתי. אז קודם כל הנחיות מקדימות, יש נספח שנקרא ייפוי כוח, שבו אני יכול כאדם למנות אנשים שהם יהוו עבורי את הפה שלי, ומה שהם יגידו זה בעצם כאילו שאני אמרתי, ונשאלה פה שאלה לגבי ייפוי כוח מתמשך, ייפוי כוח מתמשך לא תופס לגבי חוק החולה הנוטה למות.
זה ייפוי כוח נפרד שקשור לחוק החולה הנוטה למות. דרך אחרת היא להביע את הרצון שלי, גם אם אני לא כותב אותו, אבל לנהל על זה שיחה, ולהגיד, היה וככה אנחנו רוצים שתנהגו. וכשאנחנו שואלים משפחות, איך הייתם רוצים שנטפל, או מה היו בקשותיו של האדם, אנחנו בעצם, בהנחה שהוא לא מילה הנחיות מקדימות, או ליפוי כוח, אנחנו מבקשים מהם להיכנס לנעלה, ולהגיד, היה והוא היה פה עכשיו. בהינתן שאתם מכירים את הבחירות שלו, ואת העדפות שלו, מה הוא היה אומר, ואיך הוא היה רוצה שיטפלו בו עכשיו. במסגרת הזכויות האלה שניתנות לאנשים בארץ, יש חוזר מנכ״ל מ-2009, שהגדיר שכל אדם שמוגדר כחולה נוטה למות, חובה על קופות החולים לתת לו ליווי פליאטיבי 24/7, בין אם הוא בוחר שזה יהיה במסגרת בית חולים, ובין אם הוא בוחר שזה יהיה בביתו. שוב, לא מובן מאליו בכלל. וקופות החולים מחויבות לאפשר לאדם ליווי של צוות פליאטיבי, בליווי שהוא זמין לו 24/7 בביתו, ולאפשר לו את כל התנאים להקלה מרבית על הסבל שלו, בין אם זה סבל רגשי או פיזי או סוציאלי או רוחני, על ידי צוות שהוא רב מקצועי, שזמין לו 24/7, ולתת לו מענה גם אם הוא בוחר שהוא רוצה לסיים את חייו בבית במינימום סבל. וזה אומר שנכון להיום במדינת ישראל, כל אדם שמוגדר כחולה נוטה למות, בין אם הוא מתמודד עם מחלת סרטן ובין אם הוא מתמודד עם מחלות אחרות, הקופה חייבת לאפשר לו ליווי של צוות פליאטיבי 24/7, ללא כל עלות עבורו ועבור משפחתו. זה לגמרי במסגרת סל הבריאות הבסיסי ביותר במדינת ישראל, לא משנה מה המחלה שאיתה הוא מתמודד, לא משנה מה הוא גילו, ולא משנה איכן הוא מתגורר בארץ. זה נורא חשוב, ושוב, לא מובן מאליו בכלל. וכשאני אומר שיש לנו את היכולת להבטיח מינימום סבל בסוף החיים, זה באמת אומר שיש לנו את כל הכלים התרופתיים, הטיפוליים, כדי להתמודד עם סוגיות כמו כאב, קוצר נשימה, דיכאון, חרדה, הפרעות נשימה, קושי בבליעה, קושי ביציאות וכו' וכו'. אבל היה ואדם מגיע, אנחנו הערכה מקצועית, שהוא נמצא בשבועיים האחרונים של חייו, קרי, אפשר להגדיר אותו כחולה נוטה למות בשלב הסופי, ויש סבל נוכח, ניכר, וכאן ועכשיו, לא משהו תיאורטי שאולי יתפתח בעתיד, אלא נוכח כאן ועכשיו, ומצינו את ארגז הכלים הטיפולי האחר שיש לנו, כלומר הוא לא מגיב יותר לתרופות אחרות, רק אז אפשר לבצע פעולה ששאלתם לגביה, שנקראת סדציה פליאטיבית, שהיא בעצם הכלי התרופתי שמאפשר לנו, לאותו אדם שנמצא בשלב הסופי של חייו, לוודא שהוא יוכל להיפרד מהעולם הזה במינימום סבל אפשרי. עכשיו, סדציה בשום צורה שהיא היא לא המתת חסד. וכמו שאמר הרב שרלו, מטרתה של הרפואה הפליאטיבית היא לעשות הכל כדי למנוע סבל, בשום צורה שהיא לא לעשות שום פעולה שמטרתה קיצור החיים. ולכן כשאני מבדיל בין המתת חסד ובין סדציה פליאטיבית, קודם כל ההבדל הגדול הוא מה מטרת הטיפול, מה ה-intention to treat. בעוד שבסדציה פליאטיבית מטרת הפעולה היא מניעת סבל, בהמתת חסד מטרת הפעולה היא מוות. הבדל נוסף משמעותי שסדציה היא פעולה הפיכה. אני יכול לתת תרופה וככל שהוא נמצא על התרופה וזו הסיבה שהוא ישן, ברגע שאני אפסיק את מתן התרופה הוא יתעורר. כמובן שהמתה היא לא פעולה הפיכה. הבדל נוסף משמעותי היא שהסדציה היא פעולה מידתית. אני נותן את כמות התרופה שאני נותן כדי לייצר שינה ו... אני במינימום שאני צריך לתת תרופה כדי שהוא יגיע לנוחות. לא תמיד זו שינה עמוקה, זה יכול להיות שמין הקלה על סבל כשהוא עדיין איתנו, אבל הוא מרגיש הרבה יותר רפוי והרבה יותר נינוח. בעוד שכמובן המתה היא פעולה שהיא לא מידתית, זה 0 או 100. כך שיש לנו בפירוש את הכלים למנוע סבל מבלי להיכנס בכלל לעולמות של המתה. עכשיו, אני נשאלתי לגבי השאלה של ביצוע פעולות לגבי, בקונטקסט של פליאציה או הוספיס, לאנשים שמתמודדים עם דמנציה, אז באמת הדגשים הם מעט שונים מאנשים שמתמודדים עם סרטן או אי ספיקת לב, ובעיקר אנחנו מדברים על אחד, הציר הזה של זיהוי כאב, כמה שזה נשמע טריוויאלי, הרבה מדי אנשים שמתמודדים עם דמנציה בשלבים מתקדמים מאוד, של חייהם, אנחנו עושים תת הערכה של הכאב שנמצאים בו.
אנחנו רואים אנשים ספסטים, כחקטים, עם פיצי לחץ, ואף אחד לא מניח שהם כאובים. ואנחנו רואים אותם באי שקט, והתרופה האחרונה שחושבים לתת לה זה אופטלגין, בעוד שבחלק גדול מאוד מהמקרים זה יכול לגרום להקלה גדולה מאוד. אז קודם כל, זיהוי ואבחון של כאב, אנשים שמתמודדים דמנציה. שתיים, הנושא של הזנה. סוגיה מאוד מאוד משמעותית בקרב אנשים שמתמודדים דמנציה, ויש לנו היום את הכלים כדי לתת למשפחות ומטפלים את הכלים החלופיים להזנה כפויה עם זונדה או עם פג, ולתת כן דרך הפה בכמויות הנכונות, במרקמים הנכונים, מקצב הנכון, בסביבה הנכונה, כדי להבטיח הזנה דרך הפה, לא לאבד את החלק החברתי, הסוציאלי, המנחם של החלה, ומה לעשות כשהם כבר לא יכולים לבלוע, ואיך מתמודדים בסוגיה הזו. סוגיה שלישית רלוונטית לשם שמתמודדים דמנציה, זה כל הסקל של אי שקט פסיכומוטורי, שזה אולי הסיבה המרכזית, שאנשים שהשביעו את בני משפחתם, שהם לא רוצים לסיים את חייהם במוסד, מוצאים את חייהם במוסד, כי המשפחה לא יכולה להתמודד עם האי שקט הפסיכומוטורי, ובעולם הטיפול הפליאטיבי יש לנו כלים מאוד מאוד טובים כדי להתמודד עם זה. ואני אסיים רק ואני אגיד, שאין למעשה בתפיסת העולם של הרפואה הפליאטיבית, דבר כזה שנקרא מחלה חסוכת מרפא. יש בפירוש מחלות חסוכות החלמה, אבל מרפא במובן של ריפוי אפשר, אנחנו מאמינים שאין אדם שלא יכול לעבור תהליך של ריפוי הוא ומשפחתו, גם כאשר חייו התקצרו באופן משמעותי הרבה יותר ממחלה שפקדה אותו. וכאן למעשה הציר הזה שאנחנו מדברים עליו שהוא בין החלמה לריפוי. דוקטור רוני, יש כאן כמה שאלות, קודם כל... אני חושב שקודם הרב שלו התייחס לדבר, ואז אנחנו נענה על... בבקשה. החידוש הגדול של סבר, אז העובדה ששמענו עכשיו, שאפשר שיהיה טיפול פליאטיבי בבית, והדילמות של טיפול פליאטיבי בבית מול מקומות אחרים, הם כמובן דילמות מאוד מאוד משמעותיות, שאני רוצה רק להראות חלק מהן. כלומר, יש כל כך הרבה דברים לדבר עליהם בהקשר של טיפול פליאטיבי, אבל מטרת הערב הזה היא רק להכיר, רק לראות את ההיבטים האתיים וההלכתיים והאנושיים הקשורים אחד לשני, לקבל איזושהי טעימה וגם עם משהו שאפשר ללכת איתו הביתה מבחינת הידיעה. אז אני אעביר כרגע את הטיפול הפליאטיבי לבית, שזה שירות שחברת צבר נותנת, ואני אתייחס לפחות לשלוש דילמות, שחלקן הלכתיות, חלקן מאוד משמעותיות, גם אנושיות מאוד, ביחס להיבטים של קיומו של הטיפול הפליאטיבי בבית, ונראה את הדברים. כמה דברים כמובן על צוהר שלא הזכרתי מקודם, ארגון שהוקם על ידי קבוצת רבנים, מתוך מגמה להיות שותפים בעיצוב זהותה היהודית של מדינת ישראל, וזה הפרויקט שלנו צוהר עד 120, שאנחנו מקיימים כרגע את הפגישה המשותפת הזאת. אני אתחיל הבא נלמד תורה טיפ-טיפה, ונשאל גם מה ההשלכות המשפטיות או ההלכתיות ביחס לנקודה הזאת. המשנה קובעת להפתעתנו, שלמה, סליחה שאני קוטע אותך, אתה צריך לשתף את המצגת, להציג את המצגת ואז לשתף אותה, אנחנו לא רואים את השקופיות שאתה מציג. אז אני דקה, אנסה לבדוק את זה, כי זה פעל מקודם בסדר. דקה אחת. תציג אותה ורק אז תשתף. אני ככה היה, זה תקלה לא שלי, תכף אני תמיד, עליו אני אנסה עכשיו. האם עכשיו אתם רואים את השקופיות העוברות? כן. אוקיי, אז דיברנו על צוהר, הזכרתי את הפרויקט הזה שנקרא צוהר עד 120, וכפי שאמרתי, נלמד משהו ביחד, וגם נראה את ההשלכות של הדבר הזה. להפתעתנו הגדולה, נשנה, שהיא כמובן מקור קדום מאוד, עבדתו ועבדת אביו, כלומר, אם אדם איבד ארנק, ואבא שלו איבד ארנק, עבדתו קודם, זו השורה הראשונה, השאלה היא כמובן איזו תפיסה אתית, או איזו תפיסה מוסרית, אחרי זה, בעיקר שאתה מצפה שיהיה כתוב, להפך, קודם כל חפש את עבידת אביך, ולאחר מכן את העבידה שלך. שלוש שורות תחתונות של המצגת הזאת, השקופית הזאת, הגמרא שואלת, מינה אנמילי? כלומר, מאיפה לומדים את הרעיון הזה? או מה מקופל ברעיון הזה של עבידתו ועבידת אביו, עבידתו קודמת? אמר רב יהודה, אמר רב,
אמר קרא, כתוב בתורה, אפס כי לא יהיה בך עליון, שלך קודם לשל כל אדם. עכשיו, זוהי בשורה אתית מאוד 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 מרכזית להרבה מאוד אמות, והיא נראית הרבה פעמים הפוכה. אתה מצפה לכאורה שיהיה כתוב לאור היחס ולאור החשיבות הגדולה של החסד, של החמלה, שקודם כל תדאג לאחרים ולאחר מכן לעצמך. העמדה האתית היהודית קובעת הפוך, ולא בגלל שהיא אגואיסטית, אלא בשל ההכרה מאוד מאוד עמוקה שלה, שאם לא יתמלאו צרכיו של אדם והדברים שהוא זקוק להם, הוא לא יצליח להיפתח, הוא יעשה דברים כלפי אחרים בצורה מאוד מאוד לחוצה ומאוד עם עין רעה, ובסופו של דבר זה יגרום לפיצוץ גדול. בהקשר של הטיפול הפליאטיבי הביתי, פעמים אנחנו חושבים קודם כל שזו חובה, וההתמכרות של הבית לעתים, אנשים חושבים שמצוות כיבוד אב ואם שהיא כתובה בעשרת הדיברות, צריך למען ההורים לעשות הכל. ואז הם מוותרים על חלקים בזוגיות שלהם, ואז הם פוגעים בילדים שלהם, ואז הם מלחיצים את הבית מאוד, והם חושבים שחובה לעשות את הדבר הזה, כתוצאה מכיבוד אב ואם, כי זו המצווה הגדולה והחשובה ביותר. והנה אנחנו למדים, והנה דוגמה למקור אתי הלכתי, שאמר עוסק בשאלת עיבוד ארנק, כן, עבדתו ועבדת אביו, אבל מנסח פה משהו שהוא אלמנטרי, מבחינת העמידה, גם האתית וגם האנושית. בשעה שאנחנו מכריעים הטיפול פליאטיבי בבית, להכניס הורה מבוגר, זו זכות עצומה, זה חסד עצום, זה באמת משהו בלתי רגיל. אבל אנחנו חייבים קודם כל לשקול, אם אנחנו מסוגלים שהטיפול הפליאטיבי הזה יהיה בבית. אנחנו חייבים כל לשקול, מה יקרה לזוגיות, מה יקרה לילדים, מה יקרה לעוד היבטים, שכן אם לא נשקול את זה, לכאורה נעשה את המעשה האלטרואיסטי והמוסרי והאתי הגדול ביותר, אבל בפועל א', נעשה את זה בעין רעה, ב', אנשים ישנו מחיר כבד, וכמעט פעמים רבות שזה יביא לפיצוץ. זו דוגמה לדילמה שצריכה להנחות אותנו, שצריכה להוביל אותנו כאשר אנחנו מדברים על טיפול פליאטיבי ביתי, שתכף נדבר גם על מעלותיו. דוגמה שנייה, לא פחות מפתיעה, זו ההלכה שאומרת מי צריך לממן את הטיפול, את כיבוד ההורים. כאן המקור כמובן עוסק בטיפול פליאטיבי, הוא עוסק בשאלת מימון. וההלכה שואלת, משל מי? כלומר, אני צריך לכבד אב ואם, כל אחד צריך, אבל מי צריך לממן את זה? יש תרבות המחלוקת בישראל מאוד ידועה, שתי עמדות, רב יהודה אמר, משל בן, כלומר, הבנים, הילדים צריכים לממן את כיבוד אב ואם, רבי נתן בר רשאי אמר, משל אב, כלומר, המימון הוא בעצם בא מצד ההורים. וההכרעה הלכתית, אורו לו רבנה לרב ירמיה, ויש שאומרים שאמרו את זה לבן שלו, לבריידר רב ירמיה, כמאן דאמר משל אב, וככה הלכה. עכשיו, טיפול פליאטיבי ביתי, כמו ששמענו, זו זכות רפואית, חלק מסל לבריאות, והוא ללא עלות. מאוד חשוב להדגיש את זה, אנחנו גם בצוהר לא היינו מקיימים ערב משותף עם העמותה, צבר לא הייתה שוויון, עם חברת צבר, סליחה, לא הייתה שוויונית, והכל היה תלוי בכסף, אז זה לא מוסרי ולא צודק ולא נכון. ולכן, באופן עקרוני, מדובר פה בטיפול שאיננו עולה כסף, אבל צריך לשים לב גם לעובדה הזאת, פעמים רבות כאשר הורי בוגר נמצא בבית, יש דיונים פנימיים בתוך המשפחה, מי צריך לממן, מאיזה כסף, כבר יש חלק שמתחילים לחשוב על הירושה ועל הגינות ועל פה ועל שם, והנה דוגמה לדילמה אתית של השלכות של טיפול בבית, שצריך להזכיר שעמדתה האתית הלכתית, המימון הוא בעצם צריך להיות משל אב, כמובן שאם אין לו, או אם אין להורים את היכולת, אז אנחנו כילדים חייבים להירתם לדבר הזה, אבל באופן בסיסי, הנה עוד היבט של דילמה אתית שתכף אני אסוף את שלושת הנושאים ואסביר משהו יותר מהותי. וכאן לכיוון ההפוך.
אחד הדברים שלמדנו בקורונה, אחד הדברים שלמדנו גם לפניה, אבל בשנתיים האחרונות, אני חושב שאין משהו שבא לידי ביטוי יותר גדול, והוא חומרת הבידוד, הבידוד. משני מובנים. א', שאין מי שדואג לך. כולנו יודעים שכשנמצאים לבד נניח בבית חולים, אז מטבע הדברים, הצוות הרפואי כל כך עמוס וכל כך קשה לו, שלפעמים תשומת הלב לחולה או למטופל איננה ניתנת. ואילו כשמישהו נמצא שם, אז יש שם דאגה פיזית, והוא לוחץ, הוא שואל, והוא מביא, והוא מנדנד אפילו וכדומה. אבל זה כמובן לא רק במובן הטיפולי, אלא גם במובן המאוד מאוד נפשי, פנימי, התייחסותי. אחד הסיפורים המפורסמים ביותר שאנחנו מכירים, מעשה בתלמיד אחד מתלמידי רבי עקיבא שחלה, ולא נכנסו חכמים לבקרו. ונכנס רבי עקיבא לבקרו, את התלמיד שלו, ובשביל שכיבד וריבץ לפניו, כלומר, שעשה את הפעולות הטיפוליות השגרתיות של ניקוי המקום, חיה, כלומר, התלמיד הזה עברי. אמר לו, רבי, איך הייתני? כלומר, זה מה שגרם לי בסופו של דבר לחיות, לא הריפוי, אלא גם הטיפול הזה וגם היחס. יצר רבי עקיבא ודרש, כל מי שאינו מבקר את החולה, כאילו שופך דמים. כלומר, האמירה היא מאוד חריפה פה, אנחנו שותפים עם מה אנחנו מותירים את החולה בודד, וקל וחומר כאשר הוא נמצא בתהליך שקיעה ובתהליך התרחקות. מה אני רוצה לטעון בשלוש המקורות האלה גם יחד? בשלוש המקורות האלה גם יחד אני רוצה להבהיר שבד בבד עם השאלה העיקרית, המהותית של הטיפול הפליאטיבי והשאלות הרפואיות שקשורות לעניין הזה, אנחנו צריכים להתרגל לחשוב גם על המעטפת. ואנחנו צריכים להתרגל לחשוב גם על היבטים נוספים, שכן זה כמו דומינו, ברגע שאנחנו עושים פעולה X, יש לה הרבה מאוד השלכות לדברים אחרים. ובכוונה בערב הזה בחרתי להביא היבטים שהם לא נמצאים כרגע במרכז, אנחנו כרגע לא מדברים על מה מותר ומה אסור, איזה טיפול כן ואיזה טיפול לא וכדומה. לא זה הנושא ולא... לא את הדברים האלה כמובן צריך ללבן, ומעבר לזה צריך גם להתאים כל מקרה ומקרה לגופו, ואי אפשר לתת איזושהי אמירה כללית. אבל אנחנו כן צריכים להתרגל אחרי השאלה העיקרית, לחשוב מבחינה אתית והתנהגותית ואנושית, על היבטים רבים ונוספים שהם במעטפת, בין אם מדובר על היבטי, איפה הטיפול הפליאטיבי הביתי פוגש את המשפחה, את הזוג, את הילדים, ואת האמירה החד משמעית של ההלכה, שלך קודם ושל כל אדם? איפה הטיפול הפליאטיבי פוגש את שאלות המעטפת של המימון? לא הטיפול עצמו כמו שהדגשנו כמה פעמים הערב, אבל יש השלכות מימוניות בעצם לשהות בבית, וגם זה חלק מהכרעה אתית וגם הכרעה אנושית ומשפחתית, ולכיוון הנוסף, איזו חשיבות עצומה יש כאשר המטופל נמצא בבית, לא בודד, שהמשפחה עוטפת אותו, שהוא מקבל את הטיפול במקום הזה, גם אם עלול להיות לזה מחיר רפואי מצד אחד, יש החוששים מכך שלא תהיה תשובה לטיפול חירום או משהו מעין זה, איזה משקל רפואי יש, וכמובן גם אנושי, לעובדה שרבי יחייתני, כן, כלומר, אני לא לבד ואני לא נמצא שם. כל הדברים האלה גם יחד בעצם מובילים, לכפי שאמרנו, להסקנה אחת מאוד משמעותית, כל מי שעוסק בטיפול פליאטיבי ביתי, צריך לעסוק בשני רבדים שלו. הרובד האחד הוא הרובד, באמת, קודם כל המקצועי, מה הטיפול, מה אחרות, וכל מה שאמרנו עד לכאן. אבל לא פחות מכך, להתרגל לחשוב גם בבתי מעטפת של דברים, ואז כשאנחנו נמצאים בתוך הבתי המעטפת האלה, אז אנחנו בהחלט יודעים שיש לכל הכרעה שלנו ולכל עשייה שלנו משמעות מאוד גדולה גם לנושאים נוספים, ומי שמתרגל לחשוב לא רק על הציר המרכזי, אלא גם על הדוות שהוא מותיר,
בדרך כלל לקבל את ההחלטות היותר נכונות והיותר מדויקות. תודה רבה רב, תודה על הדברים המחכימים. עלו פה די הרבה שאלות, אני ככה ריכזתי את זה. קודם כל שאלה לדוקטור צבר, שאלה באופן כללי, איך מתנהל השירות של הוספיס בית הלכה למעשה, ואיך ניתן לקבל אותו מקופות החולים, למי פונים, מי הבן אדם שיש לבקש את זה ממנו? להלכה למעשה, ברגע שהקופות מפנות את הטיפול, אני יכול לדבר עלינו לפחות, תוך שלוש שעות אנחנו יוצאים קשר עם, עם איש הקשר, או אשת הקשר, ולמחרת אנחנו מתחייבים כבר לכניסה של אח או אחות, ומאותו רגע והלאה, הצוות בעצם זמין למטופל ולמשפחתו 24/7, כאשר בצוות אנחנו מדברים על רופאה, אחות, עובדת סוציאלית, והם מחויבים גם לכניסות קבועות וגם לכניסות בשעות חירום, וגם כמובן למענים בטלפון, ואם זה סופי שבוע או חגים יש צוותים כוננים, והצוות גם מצויד עליו וגם נותן את כל הכלים למשפחה כדי לאפשר ניהול תסמינים רבים, ומכיוון שמדובר בצוות רב מקצועי, בדיוק בגלל הסוגיות שעלו פה, שיש פה לפעמים סוגיות שהן פיזיות, לפעמים רגשיות, לפעמים רוחניות, לפעמים משפחתיות, ובגלל זה צוות רב מקצועי בדרך כלל יש לו יותר כלים לתת מענים לסוגיות השונות האלו. אני רוצה רגע להתייחס לעוד סוגיה שעלתה, שדיבר עליה הרב שרלו. הרב שרלו התייחס בעיקר לסוגיה של ליווי הורים מבוגרים בביתם, אבל מכיוון שמדובר במחלות שיכולות בקלות לתקוף גם ילדים וגם בבני זוג, זה לא תמיד אנשים מבוגרים. ואני חושב שאני רוצה בכוונה לתת את הדוגמה דווקא של סוגיה שלי, לפחות רגשית, היא הכי מורכבת לטפל בה. זה הנושא של ליווי של אמהות צעירות לילדים צעירים בבית. ואני חושב שזו אולי אחת הדוגמאות הכי נוכחות בנושא של חשיבות, לפחות לאפשר למי שרוצים שהתהליך הזה כן יהיה במסגרת הבית. אני חושב שהחוויה של לאפשר לילדים שאימא שלהם מתמודדת עם מחלה שמאיימת על חייה, להיות חלק מהצוות המטפל בבית, על ידי זה שמבטיחים שבעזרת הכלים התרופתיים שיש לנו, היא בעצם תהיה במינימום סבל אפשרי, ולוודא שעבורם הם לא יחוו מראות קשים. ויחד עם זאת, כשאני אומר צוות מטפל, זה אומר שהילדה בת השלוש יכולה להיות אחראית על זה שיהיה ציור חדש ליד המיטה של אמא כל יום, והילדה בת העשר יכולה לוודא שיש לאמא כוס שתייה עם קש כל כמה שעות, והנער היותר מתבגר יכול לוודא שבפלייליסט של המוזיקה של אמא באוזניות תהיה מוזיקה טובה ועדכנית, וזה הופך אותם לחלק מהצוות המטפל. ובחוויה הזאת, הסבירות שהילדים יעברו תהליך של סגירת מעגלים ופרדות, שהוא תהליך נכון, הוא הרבה יותר גבוה מאשר שהתהליך הזה נעשה במסגרת בית חולים, שהשעות הן מוגבלות והנגישות שלהן מוגבלת, והם בעצם לא רואים את הם לא חלק מהתהליך הזה של הליווי. שוב, זה לא מתאים לכולם. אני רק אומר, הבית מאפשר עוד ארגז כלים, עוד סט בבחירות שיש למטופלים ולמשפחות, באופן שבו הם רוצים לנהל את סוף החיים. אז רק היה לי חשוב לסגור את זה, שזה לא רק לגבי אנשים מבוגרים. הילד כמובן מקבל מסר מאוד מאוד חזק, שהמשפחה היא לא רק לרגעים של בר מצוות וחתונות, המשפחה היא גם לאירועים של התמודדות עם מצבים מורכבים, ושבעצם כמשפחה הראינו לו איך המשפחה, השבט, הקהילה, מתאגד ומתאסף ביחד ומצופף שורות, ובעצם עוזרים אחד לשני, וזה מסר מאוד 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 חזק שמעבירים לילדים בלי שיצטרכו להגיד מילה על זה, פשוט חווים את זה בצורה מאוד ברורה. וכמובן שכשאנחנו כילדים רואים איך ההורים שלנו מטפלים בהורים שלהם, אז גם לא צריך לדבר בכלל על כיבוד אב ואם, המסר הזה עובד בצורה מאוד מאוד ברורה, והרבה מאוד אנשים שאנחנו רואים שמתמודדים, משלבים הקשים של ליווי אנשים, אנחנו רואים מאיפה לכם הכוחות, אומרים, זה לנו ברור שאנחנו נצטרך לעשות את זה, אנחנו עושים את זה באהבה, כי ראינו איך היא טיפלה באמא שלה. כלומר, זה מסר שעובר בצורה מאוד מאוד ברורה, בלי שצטרכו להגיד מילה על זה. זהו.
רק איך ניתן לקבל את השירות של הוספיס בית של צבא רפואה מקופות החולים, מה הפרוצדורה מבחינת המשפחה, מה הם צריכים לעשות כדי לקבל את השירות הזה? פשוט לבקש את זה מהרופא המטפל במחלה הבסיסית, או לבקש את זה מרופא רופאת המשפחה שלו, זה הכל. אוקיי, תודה. שאלה נוספת, הוזכר בתחילת השיחה הספר שלך, דוקטור צבר, והייתה פה שאלה של איפה משיגים את הספר, והאם הספר מיועד לאנשי מקצוע בתחום הפליאציה? האם זה ספר ידע לאנשי מקצוע? טוב, אז תסלחו לי שירדתי רגע מהרקע, תסלחו לי שאני עושה רגע זה, אבל זה הספר. הוא נקרא בין החלמה לריפוי, אני לא יודע אם רואים את ה... רואים היטב. אז זה בעצם ספר שהוא בהרבה מובנים How To Book, שמלווה למשפחות ומטופלים מיום הבשורה של מחלה שהיא חסוכת החלמה, דרך כל השלבים של דיון עם הצוותים המקצועיים, על בחירות והעדפות, על איך מתמודדים עם הבשורה המרה, איך מתמודדים על פערים בין המשפחה ובין הצוות, בין המשפחה ובין המטופל, וגם פרקים מאוד מאוד מעשיים לגבי נושא של סוף החיים ממש, ימים אחרונים, שעות אחרונות, איך מתמודדים, מנהלים תסמינים שונים, איך מתמודדים עם סוגיה של ילדים, סוגיות של רב תרבותיות בארץ, וגם נספח שלם שקושור בחוק. הספר בכוונה כתוב בשפה שמיועדת גם למטופלים ובני משפחתם, וגם לצוותים מטפלים. כי אני חושב שבעולם תוכן הזה של ליווי אנשים בדגש של פליאציה, אסור שיהיה פער במידע ובשפה שבין צוותים ובין משפחות ומטופלים. אנחנו כולנו צריכים לדבר את אותה שפה, משפחות ומטופלים צריכים לדעת איך אמורים לדבר איתם, מה הם אמורים לבקש, איך אמורים לנהל את התסמינים, איך אמורים לנהל את השיחות איתם, איך אמורים לאפשר להם בחירות, ואני ראיתי עם השנים שככל שדיברתי עם צוותים מקצועיים, בעצם השיח שאני מדבר איתם הוא בדיוק כמו אותו שיח כמו שאני מדבר עם מטופלים, ולכן הספר נכתב, בין לבין הפרקים המקצועיים יש גם סיפורים אישיים של חוויות שלי בליווי מטופלים. אז זהו, תודה על ההזדמנות לדבר על הספר, הוא כולו יצא שבוע שעבר לחנויות, אז אני מאוד מתרגש, זה לגמרי לידה של ילד חדש עבורי. אז רק עוד שאלה אחרונה שמופנית לשניכם, לפני כן אני רק אגיד תודה לכל מי שהשתתף, אנחנו הגענו ל-500 איש במפגש הזה, שזה בהחלט מספר נהדר, ואנחנו נעשה מפגש נוסף, בעזרת השם אחרי פסח, שבו אנחנו נדבר על סוגיות אחרות שקשורות לנושא של סוגיות אתיות, סוגיות הלכתיות, סוגיות יהודיות וסוגיות רפואיות. השאלה האחרונה שמופנית בבקשה גם אל הרב שרלו וגם אל דוקטור צבר, זה כיצד מתמודדים גם מהבחינה ההלכתית והאתית והיהודית וגם מהבחינה של הטיפולית עצמה עם משפחה של מטופל בשלהי חייו, שיש אי הסכמה בתוך המשפחה לגבי אופן הטיפול, כלומר האם לבחור באריכות חיים, הערכת חיים או באיכות ונוחות חיים, איך מתמודדים עם הדבר הזה, גם מהבחינה הרפואית וגם מהבחינה ההלכתית אתית. הרב, לא שומעים אותך. בבקשה. שאלה כזאת, כללי, באופן ציבורי, איך מתמודדים, ככל משפחה שונה מחברתה, כל אימות שונה, השאלות הן כמובן הרבה יותר מותאמות לכל משפחה, ואף על פי כן אני רוצה לומר שני דברים, או שלושה. ראשית, מה שאמרתי מקודם, יש חשיבות עליונה שההחלטות יתקבלנה ביחד, ולכן גם אם לחוץ כדאי לקחת את הזמן, וכדאי לעשות דינמיקה של הכרעות ושל החלטות, כדי שההחלטות תתקבלנה ביחד, לסיבות שאמרתי מקודם לכם. הדבר השני הוא שאנחנו בצוהר עד 120, כחלק מהאתגר הזה, פיתחנו מודל ייחודי שבו הרב ועובדת סוציאלית נפגשים עם המשפחה. זה, איך לקרוא לזה, צוות מנצח במובן הזה, כיוון שברגע שיש הבנה שזה לא רק החלטות אידיאולוגיות ועקרוניות וכדומה, אלא זה גם תהליכים, אז הדברים האלה מצליחים הרבה יותר. עכשיו בפרקטיקה, איך עושים את זה? אני יכול לתת שלוש הצעות. הצעה ראשונה, לפני שבאים בכלל לדון
לבקש מכל אחד במשפחה לספר על החולה, על האדם, על וכדומה, וברגע שהשפה הופכת להיות שפה של אנושיות, לא שפה של מלחמת דתות או מלחמת אידיאולוגיות, אלא שפה אנושית שדוברת אחת, מדברים אחד עם השני, מזכירים את הדברים הטובים, המשמחים, המצחיקים, העצובים בחיים, גם על ידי כך הצוות שבא הרב או הרופא, או מי שזה לא יהיה, שותף הרבה יותר, וגם החוויה הזאת ביחד, היא עושה כל כך טוב לכולם, שכולם א', מורידים את המתח, מורידים את העוצמות. שוב, לא תמיד צריך להתאים את הדברים. הדבר השני שמאוד כדאי לעשות, זה לפני שאומרים מה לעשות, להסכים קודם כל שפועלים לטובת החולה. עכשיו זה נראה לכאורה מובן מאליו, מפשיטה, אבל זה לא נכון. פעמים רבות המשפחה או בן משפחה אחד אחר פועל לטובת התחושה של המצפון שלו. אני רוצה לדעת שעשינו הכל, או להפך. אני רוצה לדעת שלא התעללנו באבא או משהו מעין זה, וצריך, או אני פוחד שיגידו לנו להחזיר אותו הביתה, אם זה בטיפול פליאטיבי ולא ביתי, או דברים שכאלה, וכל אחד צריך לשאול ביחד, כלומר, צריך לשאול את עצמו לא מה הוא רוצה, מה תפיסת עולמו, או מה, מה אבא היה רוצה, או מה אמא הייתה רוצה, מה אנחנו יכולים להישאר, מה לטובתם, כלומר, ברגע שזאת השפה, הרבה פעמים הדברים משתנים. והדבר השלישי, או הדרך השלישית שהרבה פעמים מצליחה מאוד, זה העובדה, אוקיי, אז בוא ננסה יומיים ככה, ואחרי יומיים, או טוב, תלוי באיזה סדרי גודל זה, כלומר, להחליט שהולכים על התנסות. אף אחד לא יודע עד הסוף מה נכון, מה לא נכון. מתנסים טיפה, לא עושים פעולות לא הפיכות, עוד קצת נראה אם זה ילך ואם זה ילך, כך אני יוצא לי הרבה פעמים לעבוד, והצירוף של שלושת הדברים האלה, גם קודם כל שיח על האדם, ב' גם ההבהרה שאנחנו פועלים לטובתו, וג' לדבר בשפה של התנסות, ננסה ככה, לא בשפה של דפיקה על השולחן, אני ראיתי מניסיוננו שהרבה פעמים זה מועיל ומאפשר את היישוב של המחלוקת בתוך המשפחה. דוקטור צבר, מבחינת הצוות של צבר רפואה, אם יש אי הסכמה בין הילדים, בין בני המשפחה, איך הצוות מתמודד עם זה? אני על זה בשני מישורים. קודם כל ברמה המעשית, אני מאמין מאוד גדול בלשאול שאלות. ואני חושב שכששואלים שאלות, גם את המטופל וגם את משפחתו, אנחנו בעצם מקבלים המון מידע שנמצא שם, אבל גם מהם גבולות המידע שהם רוצים לדעת, ורוצים מה גבולות השיח. ויש כלי שאני משתמש בו הרבה מאוד, שנקרא שלושת שאלות, ספר לי, three tell me questions. ואני שואל אותן שאלות בדיוק שאני שואל את המטופל, כמו שאני שואל את המשפחה. הדבר הנכון לגבי שיח משפחתי, אגב, זה שזה נכון שיהיו בו נוכחים כמה שיותר אנשים מבני המשפחה. כלומר, אחרת אנחנו בשיטה הזאת אנחנו נמנעים מתסמונת שאנחנו קוראים לה הבן הבא מחול. זה שמגיע משום מקום, ובעצם הוא מנהל את השיח אחרי שכבר התקבלה איזושהי החלטה. ככל שהמשפחה יושבת בחדר עם הצוות, והם רואים בעיניים את הכבוד שהצוות נותן למטופל, ואת הזמן שמשקיעים, ואת האכפתיות, ואת העובדה שבאמת אין פה תשובה נכונה, אלא יש מה שנכון עבורם, בדרך כלל זה כבר מרגיע איזושהי רמה של, מה שנקרא, מוריד משמעותית את הפוטנציאל למתח. ואז כשיושבים בחדר, שואלים, ספרו לי בבקשה איך אתם רואים את המצב. ומישהו כנראה בחדר יגיד, המצב מאוד לא טוב, המצב קשה מאוד. צריך להגיד, מה זה אומר עבורכם שהמצב מאוד קשה? ואם השיח בחדר הוא, אנחנו רואים שהוא בסכנת חיים, אנחנו רואים שזה לא מזה, אנחנו רואים שהטיפולים לא עובדים, לפחות יש פה הנכחה שכולם מדברים את אותה שפה, שכולם מבינים שיש פה סיכון אמיתי לחיים. כי יכול להיות, כמו שאצל בן אדם בודד, יכול להיות גם בקרב משפחה, שמשפחה כאורגניזם תפעיל מנגנון הדחקה והכחשה, ותדבר רק, הכל יהיה בסדר ברוך השם. ואל תצפרו לנו שום דבר, הכל יהיה בסדר. זה בסדר גמור, מבחינתיים, ככה הם רוצים להתמודד עם זה, זה נכון לאדם בודד כמו שזה נכון למשפחה.
אבל אם יש במשפחה הזאת התחלה של שיח על זה שהמצב הוא קשה, ואולי אפילו החיים נמצאים בסכנה, השאלה השנייה שצריך לשאול, ספרו לי בבקשה מה הכי מפחיד אתכם עכשיו. וברוב המקרים, שטובתו של המטופל נמצאת בראש מעייניהם, וזה כבר כוכבית מאוד גדולה, כי לא בכל המשפחות טובתו של המטופל נמצאת בראש מעייניהם, וזה כבר דינמיקה שהייתה שם לפני זה. ברוב המקומות שבהם טובתו של המטופל נמצאת בראש מעייני המשפחה, לשאלה, ספרו לי מה הכי מפחיד אתכם עכשיו, הם יענו לכם העיקר שהוא לא יסבול. זה הדבר המרכזי שהם מעניין אותם, שיהיה לו מינימום של סבל. ואז אפשר לשאול אותם, ספרו לי בבקשה מה היה משמח אותם עכשיו. ויכול להיות שמישהו יגיד, אנחנו רוצים לעשות עוד שהיא טיפול ביולוגי, אנחנו רוצים עוד שהיא טיפול כימי, או שהיא ניסיון, לקחת אותו לחול, אפשר להגיד מצוין, זו בחירה טובה מאוד. אני רק משקף לכם שזה לא הולך ביחד עם הבחירה של העיקר שלא יסבול. עכשיו, מה שתבחרו זה מה שטוב, רק שיש פה התנגשות בין שתי הבחירות האלה. ואז כשאומרים את הדברים בצורה הזאת, יכול להתפתח דיון ממיתי בקרב בני המשפחה. שאנחנו יכולים להיות המתווכים של לשקף את העובדות הרפואיות כמו שאנחנו יודעים אותן. אנחנו בשום צורה שהיא לא לוקחים צד ואומרים מה נכון או לא נכון, כי אין פה לא נכון או לא נכון. והדבר אולי הכי חשוב שאני רוצה להגיד בקונטקסט הזה, זה שאנחנו עורכים בחייהם של משפחות והמטופלים. אם אפשר היה לשים את חייו של האדם על שעון דיגיטלי, והלידה היה 0000, והמוות היה 24000, אז אנחנו כצוותים מטפלים פוגשים את המשפחה ואת המטופל בשעה 23:59, וכנראה גם 20 שניות. כלומר, ממש ממש לקראת סוף החיים. מה שאומר שאנחנו צריכים לבוא מאוד מאוד צנועים למפגש הזה, ואי אפשר לבוא עם סט הכלים והנרטיב והערכים והאמונות, שאנחנו חושבים שהם נכונים, והנה אנחנו מקבלים אותם, ואנחנו חושבים שזה אמת אבסולוטית. ואין לנו מושג מה הסיפור של המשפחה, מה הדינמיקות שהיו, מה הנרטיב האישי שלהם, איזה ניסיון כבר היה שם, ולא פחות חשוב מזה, מה היה אותו בן אדם עבורם. כי יהיו משפחות שבהם האדם היה איש נעים הליכות ונדיב, וידע לייצר סביבו סביבה אוהבת ותומכת, שכל מי שנמצא סביבו רוצה שהוא הוא יהיה הציר המרכזי, ויהיו, תסלחו לי, אנשים שכל חייהם אנשו אנשי ריב ומדון, שלא לדבר על זה שהם עשו דברים איומים ונוראים, כולל להתעלל מינית בילדים שלהם, כולל להתעלל בהם פיזית, כולל הזנחה, ואי אפשר לצפות שבאותו רגע, בסוף חייו, פתאום כולם יתאחדו ויחשבו כמה רק נכון עבור אותו בן אדם. כך שבעצם זה שני כלים, גם מצד אחד לתת מידע על ידי שאנחנו שואלים מידע, וגם לבוא מאוד מאוד צנועים, מאוד כאורחים מקצוענים, מה שאנחנו קוראים the professional guests, למפגשים האלה, ולהבין שמה שאנחנו חושבים, הוא לא בהכרח הדינמיקה הנכונה הזאת בתוך המשפחה, וצריך לדעת, התפקיד שלנו הוא לא להכווין אותם לכיוון הנכון, התפקיד שלנו כצוות הוא להציג בפניהם מה האפשרויות הקיימות, ולהגיד מה שתבחרו, בהנחה שזה חוקי, אנחנו נכבד את הבחירות שלכם. ובעל הכל, לדעת שאם בסופו של דבר, עדיין למרות הכל, יש שם פיצוץ ואי הסכמה, ואולי אפילו בסופו של דבר לא יכבדו את רצונותיו של האיש עצמו. גם זה יכול להיות, אנחנו כצוות עשינו את מה שאנחנו יכולים לעשות, זה בסופו של דבר דינמיקה פנימית שלהם. יש פה אולי מקרה הכי קיצוני של מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. זה לא שלנו, זה שלהם. אז אני מקווה שאני יש לי תשובה ארוכה לשאלה קצרה, אבל זה בעצם כל ה... כמה זוויות שונות תסתכל על התשובה הזאת. אבל אני חושב שבהרבה מובנים הזמן שלנו תם לפי דעתי. נכון. אז נסיים בתודה. תודה לשניכם, דוקטור צבר, הרב שרלו, תודה לארגונים, תודה לאנשים שמאחורי הקלעים, ותודה במיוחד לכל כך הרבה אנשים יקרים שהצטרפו איתנו פה בזום וביוטיוב, וכפי שנאמר, בעזרת השם, אחרי פסח, אנחנו נקיים מפגש נוסף על שאלות קונקרטיות מהסוג של השאלות שעלו פה בצ'אט, ולא יכולנו מתעת קוצר הזמן להתייחס אליהם, אז אחרי פסח ניתן להם מענה. תודה רבה וערב טוב.